אני רוצה לשנות את ההתנהגות שלי. נכון? עכשיו, כשאת אמרת, אני רוצה לשנות את ההתנהגות שלי, את התכוונת לאני המצומצם שלך, לזאת שיושבת פה. זאת שיושבת פה, יש לה התנהגות מסוימת, שהישות המצומצמת הזאת רוצה לשנות את עצמה, נכון? אני לא רוצה לשנות, אני רוצה להבין. להבין, רוצה להבין, לא משנה. את רוצה להבין. אני לא אשפוט את עצמי. בסדר, את רוצה להבין. עכשיו, אני מחדש לך חידוש, שתדעי שמי שאת באמת, זה לא זה הגוף, זה גם לא התודעה, זה אלוהים, הגדול, שמעל הכל. שכשאת אומרת, זה כמו נגיד שאת בתוך חלום, וכשאת אומרת אני, את צריכה להבין שאת זה גם מי שבתוך החלום, אבל אני זה גם מי שחולם את החלום. זה את מבינה? כן. מה הבנת? שאני המצומצם, אני, כשאני אומרת אני, אז זה מאוד מצומצם. זאת אומרת, זה מה אני חווה, מה אני מרגישה, שלמעשה, בעצם אני הוא הרבה יותר גדול. הוא לא הרבה יותר גדול, הוא הכי גדול. הוא הכי גדול. יפה. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, אני מסביר את זה לך, ושאתה אומר אני, אז בי זה אני. זה גם אני, שלא אתה, אבל אם עכשיו שנינו בתוך חלום, שלך. אז מי אני? מי אתה? אני, שלך, נכון? אז מי אתה? אז את מי יקחו לבית המשפט? אותך. אבל מי ירצה שיקחו אותך לבית המשפט? אתה. אתה רוצה שיקחו אותך לעצמך לבית המשפט, אתה מבין? זה לא אין פה סתירה. אני אעשה את זה, אני אגיד שאני לא תשיקחו אותי לבית המשפט. לא, אם אתה, אני אענה לך, אני אענה לך, אם אתה תגיד שאתה לא רוצה שיקחו אותך לבית המשפט, לא יעזור לך, אבל אם אתה שחולם, תגיד, אני לא רוצה שיקחו אותו, או לא יקחו אותו. אני תמיד יהיה חולם שאתה מבקש. מה? אז אני למעלה, אני חולם. אתה באמת, אתה עכשיו מחליט מה קורה שם? לא, אני חולם, אני למעלה. אתה עכשיו למעלה? אתה אבל לא למעלה. עכשיו אני למעלה, אני פה. מה זאת אומרת, אבל אתה לא למעלה. אני רואה את עצמי שם, אני למעלה. לא, אתה רואה שאתה שם. לא, אני אהיה שם, אני לא חלום. אז תהיה שם, נכון, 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 נכון. מסכים איתי, מסכים איתי. אם תצליח להיות שם, אם תצליח להגיע למצב שאתה אומר, שולחן, טוב באוויר, רוח, אז פתאום, אתה אומר, נכון. מסכים איתי, אבל. מסכים איתי. אבל זה רק אם תצליח להגיע לשולחן, תרחך, הוא ירחך. אני רואה, אני מבין שזה רואה. לא, אתה אומר, לא, רגע, רגע, לא, די. אתה נחלם. חברים, מי שמדבר, בחוץ. תקשיב. שאתה, מה אתה אומר? אתה אומר, אני רואה את עצמי שם. נכון. זאת אומרת שאתה לא שם. לא, אני שם, אני לא רואה את עצמי, אתה אמרת. לא, אם היית שם, היית רואה את עצמך פה. כן, אני שם רואה את עצמי פה, אתה צודק. אבל לא, תהיה אמיתי. נכון, אז אין שם, אתה, רגע, לא, די. שנייה, לא, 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 לא. הוא אמיתי עם עצמו, אתה לא אמיתי עם עצמו. לא, אמיתי עם עצמו. עכשיו, אתה אמיתי עם עצמך? לא. לא, אני רוצה להגיד, אני הבורא ואני אחליט שהוא יעזור אותך. אבל זה לא משנה, כי אני הבורא ואני אחליט שהוא ימותי מעצמו ואתה לא. זה לא משנה מה הוא אומר. בעולם שלך, אני אמיתי. זה לא משנה מה אתה אומר, אז אני אומר מה אתה אומר, תהיה אמיתי עם עצמך. אבל הוא בטח שהוא לא. תקשיב. אבל זה לא משנה, כי אני מחליט. זה החלום שלי. אתה נמצא בחלום שלי, אתה לא נמצא בחלום שלי, עכשיו את עצמך. טוב, תקשיב. אותי הבנת? אותי הבנת? רגע, מה הבנת אותי? שאלתי שיש אותי ויש לה למעלה בחלום. שהוא גם אתה. שהוא גם אתה. אם אני אהיה למעלה בחלום, אז לא יקרה לי כלום. כי אני בחלום. מה זה מקרה? יקרה לך, אתה עושה את הכל. לא, לא, לא. אם אני למעלה בחלום, אני מוגן. נכון. כי אני בחלום, נכון? אבל מוגן גם שאתה לא יכול להיפגע, אבל אתה גם לא יכול ליהנות. אין לך חסרונות, אתה חלום. בחלום אתה לא נהנה? לא, אם אתה זה שחולם את החלום, אתה מחוץ למשחק. אתה לא נהנה? אתה מחוץ למשחק. אני חולם, אני נהנה. אוקיי, אתה נהנה כחולם, בסדר? אני לא קורא לחלומות כאלה נהנה. נכון, נכון, נכון. אז אני אמר לחולם, לא קורא לי כלום. נכון. נכון. בסדר. אז מהצד שאתה למעלה לא קורא לך שום דבר, מהצד שאתה פה, קורא לך דברים רעים וטובים. אתה יכול לבחור איפה להיות, איך אתה יכול... אתה יכול לבחור מאיפה אתה נשאר כאן על עצמך. טוב, אז זה היבט ראשון. היבט שני אומר, שאת כאלוהים עושה את הכל, אבל זה לא כרצונך. תסתכלי, היבט אחד אומר, כל מה שקורה בעולם, אמרנו את זה, לא יודע מה אמרת קודם. היבט אחד אומר, את כאלוהים עושה את הכל כרצונך. למה את עושה? כי ככה את רוצה, ואם את מבינה, אני כאלוהים רוצה שיהיה ככה, אין שום שאלה. אבל היבט נוסף אומר, אני כאלוהים עושה את זה, אבל אני עושה את זה בלי שאני ארצה את זה. למה שאני אעשה את זה בלי שאני ארצה את זה? כי אני כאלוהים יש לי מנגנון דפוק. מה זאת אומרת? למה? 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 כי אלוהים הוא מושלם, והכל אצלו מושלם, ובכל זאת הוא משנה. אז אם אתה מושלם ואתה משנה, כנראה שמשהו אצלך דפוק. נכון? תסתכלי. אני זאת שחולמת את החלום.
עכשיו מצד אחד, כל מה שקורה פה זה כרצוני. כרצוני, אז אין שום שאלה, אני רוצה את זה, אין בעיה. מצד שני, את אומרת, כן, אני עכשיו מצמצמת את עצמי לפה, אני יוצרת את כל המקום ואת הזמן, ובתוכם את עצמי, ויוצרת לעצמי רצונות וכו' וכו'. ולמה אני עושה את זה? כי המנגנון שלי דפוק. אני כאלוהים, רצוני נוצר נגד רצוני. רצוני נוצר. אולי השלמות שזה הסדר כל פעם אחד, זה השלמות. עוד פעם? אולי השלמות זה סדר מחדש כל הזמן. אני אסביר לך. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אלוהים, בהגדרה, זה המקום שאין בו שום חיסרון, אין בו שום שינוי. מי קבע את זה? מה זה אלוהים? אף אחד לא קבע את זה, מה אתה חושב? אתה קובע לי שאלוהים, יש אלוהים... לא, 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 בשיח שלנו פה, אני לא קובע לך כלום. כשאני אומר אלוהים, אני מתכוון למקום שאין בו שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. אבל אני אומר שתוך כדי שאתה משנה, זה אלוהים. אני לא מתווכח איתך. למה אתה אומר אחרת? עוד פעם, תקשיב, אלוהים משנה, בסדר? נכון, זה השלמות, זה שלו. שנייה. אלוהים משנה. אבל אלוהים הוא זה שמשנה, הוא מחוץ משנה. אז מה רבה לשנות? מעולה, אני לא אמרתי שרע. אני מסביר. אני אגיד לך מה אמרתי. אמרתי שהמנגנון דפוק של אלוהים. אני אסביר לך. אני אסביר לך. אלוהים מבחינתי, שתבין למה אנחנו מתכוונים, יש מקום, יש זמן. מה עשוי המקום והזמן? מכלום. לפני המפץ הגדול, כלום, זה הכוונה שאני אומר אלוהים, אני מתכוון לכלום. עכשיו, בכלום אין לנו שום תודעה, אין לנו שום רצון, אין לנו שום חיסרון, אין לנו שום מקום, אין לנו שום זמן. יש לנו שם בעיה כלשהי? לא. עכשיו, מה קורה למי שמנסה לפתור בעיות שלא קיימות? אתה לא יודע? זה מה שקורה, הנה, נהיה עולם. לא היית בעיה. מצד אחד אתה יכול להגיד את מה שאתה אומר, זה מושלם. אנחנו משנים, עושים, דינמיקה. מצד שני אתה יכול להגיד, אבל מי צריך את זה? לפני כן לא היה חסר שום דבר, למה לפתור בעיה שלא קיימת? עכשיו שני הצדדים. נכון? גם קודם אמרתי שיש שני צדדים. מצד אחד אתה אומר, כל העולם הזה, תראה איזה עולם יפה. נגיד שאומרים לך, יש לך את האופציה להחזיר את זה כמו לפני המפץ הגדול. מצד אחד אתה יכול להגיד, חרם, תראה מה עשינו, מה בנינו, זה יש מעניין. מצד שני אתה אומר, אבל מי צריך את זה? יש שני הצדדים. אז מצד אחד, כל מה שקורה לך... אתה לא נתקל לי בכלל השאלה. אני לא פעם אומר, אני טוען, לא אני טוען, סיפרתי מה רע בלהיות מושלם? מי אמר שאלוהים, המושלמות שלו זה לסדר כל מה אתה סדר? לא ענית לי, אתה אופן לי כל מה אני אסדר. אמרתי שאני מסכים איתך. לא, אז אתה אמרת כרגע שאתה לא מסכים, כאילו זה מצב פאק. לא, אני מסכים, אז אני מסביר לך. אני מסכים גם איתך, אבל אני גם חושב שיש צד נגדי. אני אומר, אם אני אגיד לך משהו נגדי, אתה תגיד לי, אני מסכים איתך, ואני מסכים עם גם שאתה אומר. נכון, נכון. אז אני אגיד לך, אין אלוהים, אתה תגיד לי, אתה צודק, נכון, אין אלוהים. עכשיו אמרתי לך שמבחינתי אלוהים זה כלום. אבל עכשיו אמרתי לך שכשאני אומר אלוהים אני מתכוון לכלום. בסדר, אז מה זה שווה איזה אותו דבר? מה לעשות? שווה? שווה אותו דבר. נכון. אני אשווה לך לך מים, אני מתחיל. יש לך אותו דבר, הוא נרצף. יש לי דבר זה. טוב. אבל יש דברים שיש, יש דברים שאין, אנחנו חיים בעולם. ואני חושב שסדר את העולם, זה לא מה שאמרת לו, זה הסדר. שזו כדי מסדרים דברים, זה תיקון הכי נכון. הכי נכון. אישה שבבית, שיודעת להגן בבית, זה היכולות שלי פה. למה אישה? סליחה. רגע, למה? איך למה? אישה. לא, לא, לא. אם אתה לא אומר למה. אתה לא אומר למה. אתה לא אומר למה. יש סדר, יש. זה בסדר. אני לא אראה לך. לא, תקשיב, רגע, שנייה, שנייה. תקשיב. תקשיב, תקשיב, יש פה אנשים, תקשיבו חברים, יש פה אנשים שחושבים שהם אלוהים, שהם ברות העולם, שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, ושאין הבדל בין שניהם. אני בן אדם, ויש הבדל בין שניהם, ועכשיו יש שקט, וככה זה צריך להימשך, עד הפסקה. הבנת? זה הם פה חושבים שהם אלוהים. אני לא אלוהים, אני בן אדם, מפריע לי הרעש. עכשיו תמשיך. אני אומר שכאילו... אתה כבר חלום שלי, לא? לא, די, ברצינות. אני רציני, לא, בחלום. כן. אני אומר שאישה, כאילו יש לו כוחות, אני אשאול את זה. לא, מה אישה? למה אתה עולה? איזה ניצירה עוד של אישה? אלוהים, כן? כן. כשהוא מסדר את הדברים, זה לפי דעתי התכנון הכי נכון שתוך כדי הוא מארגן את הדברים. אני מסכים איתך. אני חושב שהתכנון הכי גרוע זה להגיד זה ככה, תשאר ככה. זה התכנון לפי דעתי לא נכון. וזה הפק. הנכון הוא כל מן לסדר את הדברים בהתאם המציאות. אתה אמרת את זה. גם קשר. אתה איש אמת. גם הדינמיקה שלנו פה. אתה איש אמת. למה אתה איש אמת? כי אתה אמרת לדעתי זה ככה. ואני מסכים איתך. נכון, לדעתך זה ככה, אבל עדיין יש מקום למי שעכשיו אחר אתה מכיר. לך לדעתי אתה תסכים איתך, נכון? לא, אני אסכים איתך ברוב מקרה. אני אסביר לך משהו, תקשיב. כל דעה בעולם יש לה מקום.
כל דעה בעולם יש לה מקום. אז למה למדת כל מה שלמדת? כל דעה זה דעה. אני מסביר לך, מה יצא לי, מה שלמדתי, שעכשיו הבנתי, שאני לא צריך להתווכח עם אף אחד. לדוגמה, זה בונוס גדול. למדתי זה קורה. אה? בסדר. אז למה אתה יותר מכוסף, למשל? לא יודע, תקרא, תבדוק. תקשיב, זה לא למה אתה נותן לנו, למה אני נותן, כי יש בזה יתרונות. האם יש בזה חסרונות? יש בזה גם חסרונות. מה היתרונות? שאם תקרא את זה, אתה תגיע למצב כמוני שזה לא יעניין אותך הספר. או שהוא יענן אותך בצורה אחרת, אפילו אני קראתי אותו דרך, אפילו כתבתי אותו, זה כל כך עניין שאפילו כתבתי אותו. עכשיו בוא נתקדם. אני עוד לא קראתי אותו, ואפילו זה לא מעניין אותי. עוד יותר טוב. יש את המשוגע שלא יודע שהוא משוגע. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו אני אענה לך. את רצית לשנות המציאות, נכון? תשובה אחת אומרת, את כאלוהים, כל מה שקורה זה כרצונך, למה? כי ככה את רוצה. מהצד שאת אלוהים וכל מה שאת, כל מה שקורה זה מה שאת רוצה, הכל מושלם איכשהו. זה, את מבינה את זה? שאלה אם אני מזהה את הרצון שלי. אני אומר לך, אם תשאלי את עצמך... אני יכולה לזהות את הרצון שלי. אם תשאלי... בדברים את הרצון שלך את לא יכולה לזהות, אבל קודם כל תסעי מי את בכלל. לפני איך אני מזהה את הרצון שלי, איך אני זה מי אני בכלל. אם תבדקי מי אני, תגלי שאת זה הבורא, את זה הראשון בשרשרת. עכשיו, וכשתביני את זה, אז כל מה ש... עכשיו, איך תדעי שאת אלוהים? כשתזהי שאת אלוהים, זה הרצון שלי, זה הרצון שלי, זה הרצון שלי, זה הרצון שלי, הכל זה הרצון שלי. עכשיו, והרצון שלי שאליעד לא יהיה לו כנפיים, והרצון שלי שאליעד ידבר איתך בשפה עברית ולא טורקית, זה הרצון שלי. הרצון שלי שאני, אליעד, לא ידע מה את חושבת, זה הרצון שלי. עכשיו, למה זה הרצון שלי? כי ככה אני רוצה כאלוהים. עכשיו, מהצד הזה, הכל מושלם. היבט נוסף אומר, מה זה הכל מושלם? הכל גרוע. אתה כאלוהים, היה לך טוב גם קודם, ועכשיו סתם צמצם לדעת עצמך. בראת, יצרת רצונות, יצרת חסרונות, יצרת בעיות, זה מה יצרת מזה? נקודה אחת. זה גם היבט. זאת אומרת, היבט אחד אומר, המציאות הזאת היא הכי טובה, כי הכל זה כרצונך. אם תביני שאת, תחשבי שהבנת שאת אלוהים, שיש תהליך איך להבין את זה. תחשבי שהבנת שאת זאת שחולמת את החלום. לא את אלוהים, לא את. את קרובת משפחה של זה שחולם, במקרה זה את. את, עכשיו אנחנו בתוך חלום של אלוהים, ואת, שאת אומרת אני, זה אלוהים. זאת אומרת, אני רוצה, מתכוונת אלוהים, אומר אני רוצה דרכך. בסדר? עכשיו, מהצד הזה, כל מה שקורה, זה מה שאני רוצה. נכון? עכשיו, מצד אחד זה הכי טוב, מצד שני זה הכי גרוע. למה מצד אחד זה הכי טוב? כי זה מה שאני רוצה, זה טוב. מצד שני, אבל אני אלוהים, הכל מושלם לי, למה שאני רוצה לסבך את עצמי בסיפור הזה? מקום, זמן, צמצום, רצון, מה זה נתן? גרוע, כאילו, מה זה נתן? אז נדפקת, אם את כאלוהים יוצרת בעיה, אז אין לזה פתרון, כי את כאלוהים יוצרת את הבעיה. אז למה אני יוצרת הבעיה? בעיה, נכון? אין לזה תשובה, בעיה, הכל גרוע, נכון? החיים גרועים. תראי, מצד אחד, למה את יוצרת את זה? ככה את רוצה, זה הכי מושלם. אני עושה שלוש תאונות, למשל,